ערב טוב, כאמור שמי לילי אבינון, אני מאשרת. אני כבר בוגרת מכון מנדל למנהיגות חינוכית, וב-1 בספטמבר התחלתי לעבוד בעמותה שעוסקת ביזמות בחינוך, ועוד מעט אני גם אסביר איך זה מתקשר לענייננו. ואני מתעתדת להקים שם מערך לעידוד והפצה של יזמות בבתי הספר. ואני רוצה להתחיל בכמה מילים על עצמי כדי לספר לכם. אני גדלתי בירושלים בשכונה בצפון העיר, ולמדתי קצת בדחיפה מאימא שלי במגמת פיזיקה, כי כל הזמן נאמר לי שאם אני אלמד במגמה ריאלית אז זה יפתח בפניי כמה שיותר אפשרויות בשנים לאחר מכן באוניברסיטה, ואני אוכל לבחור מתוך מגוון הרבה הרבה יותר רחב. אז הלכתי ללמוד פיזיקה למרות שזה לגמרי לא התאים לי. אחר כך למדתי משפטים, שוב מתוך איזושהי תפיסה שזה ייתן לי כלים, ואחר כך כשאני ארצה להשתלב בשוק התעסוקה תהיינה פורסות בפניי יותר אפשרויות. עשיתי את ההתמחות, החלטתי שזה לא מתאים לי ובחרתי לעבור לעולם של אסטרטגיה עסקית. שם הייתי במשך כ-8 שנים, עבדתי שנתיים בארנסט אנד יאנג, ואחר כך עבדתי 6 שנים בבנק הפועלים. אבל משהו היה חסר לי לאורך כל הדרך, הייתה חסרה לי תחושה של משמעות, היה חסר לי ההקשר. ורגע לפני שהתחלתי לעבוד בשירות הכסף, החלטתי שאני עוברת לתחום של החינוך. במשך התקופה בבנק הפועלים גם התנדבתי בעמותה שנקראת נובה, שזו עמותה שמלווה עמותות אחרות ונותנת להם ייעוץ שיווקי או אסטרטגי. היא עובדת עם סטודנטים של מינהל עסקים באוניברסיטאות שונות בארץ, ואנחנו יועצים אסטרטגיים, עבדנו עם הסטודנטים ונתנו ייעוץ לעמותות. ופתאום עולם רחב נגלה בפניי, עולם של פילנטרופיה, עולם חברתי, עולם עם הקשר שיש לו השפעה על החברה שאנחנו חיים בה, וזה מאוד מצא חן בעיניי. התחום של החינוך היה תחום שתמיד מאוד מאוד נגע לליבי, וקיבלתי את ההחלטה שאני עוברת, וכך התחלתי לעבוד בהכל חינוך כסמנכ"לית של מישהו היום שר החינוך, שי פירון. גם לזה יהיה הקשר בהמשך לדברים שלי. ומה שחשוב לי לשים דגש זה על המילה, או יותר נכון על השורש, בחרתי. בית חט רש, לכל מי שאולי שכח מלימודי הלשון בכיתה י"ב, הבחירה הזאת הייתה ועדיין אלמנט מאוד מרכזי בחיים שלי, והיא אלמנט חסר בחיים של הרבה מאוד ילדים שנולדים היום ונולדו במקביל אליי בערים כמו רהט, בערים כמו שדרות, כמו קריית שמונה, כמו בית שמש. ונשאלת השאלה למה ומה המשמעות של הדבר הזה, איך זה השפיע על החיים שלי, סיפרתי, איך זה משפיע על החיים שלהם. אז אני רוצה לסבר לכם את האוזן עם כמה נתונים שאני מקווה שתלכו איתם ושימשיכו להדהד לכם בראש. קודם כל, בהמשך לדברים שדן אמר, מדינת ישראל נמצאת במקום הראשון, אבל לא במקום מחמיא במיוחד, במקום הראשון מבחינת פערים בחינוך. ואיך הפערים האלה למשל באים לידי ביטוי? קודם כל, למשל, יכול להגיע פער בהשקעה בחינוך, בתלמיד, בין סביון, למשל, שנמצאת באשכול הגבוה מבחינת הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, לבין רהט, למשל, שנמצאת באשכול הנמוך, של עד פי 16. זאת אומרת שתלמיד שנולד ברהט ותלמיד שנולד בסביון יקבלו השקעה שונה לחלוטין מבחינת המדינה ומבחינת המוסדות הציבוריים בחינוך. אז אתם כמובן יכולים להבין מה המשמעות מבחינת ההזדמנויות שעומדות לפתחם. דבר נוסף, שיעור הזכאות לבגרות. הממוצע הארצי
הוא 49.8%. כאשר ביישובים מבוססים הממוצע הוא קרוב ל-70%. הממוצע בעיירות פיתוח הוא בסביבות ה-50.1%. הממוצע ביישובים ערביים הוא 38%. והממוצע ביישובים בדואים הוא 28.2%. אז תנסו לחשוב גם כאן מה זה אומר. האם יכול להיות שכל ילד שנולד בסביון או ברמת השרון הוא בהגדרה ילד יותר חכם? אני אתן לכם עוד נתון. הגרפים מראים, ויש לנו את מבחני המיצב ששמים לנו את זה בפרצוף מדי שנה, שיש קשר ליניארי אדוק בין רקע סוציו-אקונומי של הילדים לבין ההישגים שלהם בחינוך. זאת אומרת שככל שילד נולד לרקע סוציו-אקונומי נמוך יותר, כך ההישגים שלו בלימודים יהיו נמוכים יותר ווייס ורסיה. זאת אומרת שככל שילד נולד למשפחה עם רקע סוציו-אקונומי גבוה יותר, כך ההישגים שלו בלימודים יהיו גבוהים יותר. מה זה אומר על מערכת החינוך שלנו? מה זה אומר על התפקיד שלה? האם היא עושה את התפקיד שלה? איפה התפקיד המרכזי של מערכת החינוך, של הקנייה של מוביליות חברתית? כל השאלות האלה אני מקווה שימשיכו להדהד לכם בראש גם כשתצאו מפה ותנסו לחשוב מה כל אחד ואחת יכולים לעשות בעניין הזה. ועכשיו, מה בכל זאת מדינת ישראל עשתה כדי לנסות ולשפר את המצב? אז למשל המדינה קבעה, חוקקה את חוק חינוך חובה וחייבה את כולנו ללכת ללמוד. זה דבר ראשון שהיא עשתה וזה דבר חשוב. דבר נוסף שהמדינה עשתה זה מה שאנחנו מכירים כאינטגרציה. זאת אומרת שהיא באה ואמרה, לא יכול להיות שילדים כאלה לא ילמדו עם ילדים כאלה, ילדים מרקע אשכנזי לא ילמדו עם ילדים מרקע ספרדי וכיוצא באלה, אז כל הילדים האלה היא אמרה ילמדו יחד. מה קרה בפועל? בפועל מה שקרה זה שההגמוניה כפתה על כל שאר הילדים שהגיעו מרקעים אחרים את הערכים התרבותיים שלה. כך שבסופו של יום גם האינטגרציה לא בטוח השיגה את מטרתה. עוד דבר שהמדינה עשתה זה לבטל את החינוך הטכנולוגי. וגם כאן אנחנו צריכים לשאול האם היא לא שפכה את התינוק עם המים. אבל מה היא באה ואמרה? מי שהלך לחינוך הטכנולוגי, עשינו כאן, המדינה עשתה כאן סוג של הסללה. היא לקחה תלמידים מרקע סוציו-אקונומי נמוך ואמרה להם, בואו אתם תלכו ללמוד טכנולוגיה. וככה היא נבטה גם את דרכם לתוך שוק העבודה. ואז המסקנה הייתה שהיות ואלה הם פני הדברים, אז אנחנו נבטל את החינוך הטכנולוגי וכולם ילמדו איזושהי תוכנית אחידה. ואז מה באנו ועשינו? לקחנו תוכנית אחת ופשוט כפינו אותה על כל התלמידים, לא משנה איזו צורה יש להם, איזה גוון, איזה ריח, כולנו נלמד בדיוק את אותו הדבר. כמו שהבנתם, אני קצת ביקורתית כלפי הצעדים שבכל זאת נעשו, למרות שהם צעדים יפים. מה לא נעשה, והוא מאוד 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 חשוב? הדבר הראשון שלא נעשה זה תקצוב דיפרנציאלי. המדינה עד היום, ואגב אני מגיעה מתנועת הכל חינוך שאני מזכירה לכם מי היה המנכ״ל שלה ומי הוא היום, התנועה אז ועד היום מי שנמצא באופוזיציה מדבר על זה, לעשות תקצוב דיפרנציאלי. מה זה תקצוב דיפרנציאלי? זה לתת יותר למי שיש לו פחות, לא לתת לכולם אותו הדבר. מדוע? כי כמו שאמרנו, יש תלמידים שלומדים ביישובים מבוססים או שנולדים להורים מבוססים, ואז גם העיריות מוסיפות כסף וההורים מוסיפים כסף. אז אם ניתן לכולם אותו הדבר, אנחנו בעצם גורמים לאי שוויון ולא לשוויון. דבר נוסף זה התקציב. דן הזכיר את זה בהרצאה שלו. אם תשאלו מישהו באוצר לאן הולך תקציב החינוך מהמטה ועד רמת בית הספר, אף אחד לא יודע לענות על השאלה הזאת. אף אחד לא יודע כמה כסף מגיע לבתי הספר, לרבות אגב אני מאמרת שר החינוך בעצמו. אז גם כאן, מתי נקבל תקציב שהוא שקוף שנוכל לראות איך הוא מנווט? ולמה אני מספרת לכם את כל הדברים האלה? מה הכי חשוב לי שתצאו איתו לקראת הסיום שלי? הכי חשוב לי שתצאו עם התחושה שיש המון מה לעשות, המון.
ומה זאת אומרת? אחד, אנחנו יכולים להתאגד בלובינג אדיר של כולנו, ולדרוש שיהיה תקציב דיפרנציאלי, ולדרוש שתהיה שקיפות, ואלה דברים שרק אם כולנו נתאגד יחד, ולא כל אחד יישאר קול בפני עצמו, אנחנו נוכל לעשות את הדבר הזה. ואם אנחנו מדברים במונחים של טכנולוגיה ושל יזמות, אז אפשר ליצור אפליקציות מסוגים שונים שתעשינה את הדברים האלה. וזה בעולם של לובינג. חוץ מזה, אפשר לחשוב על טכנולוגיה שתנגיש את החינוך לכל אחד. הרי היום אנחנו לא צריכים להגיע פיזית למקום כדי ללמוד. אז בואו נחשוב על איך אנחנו מנגישים תכנים, ואיך אנחנו מנגישים מרצים, ואיך אנחנו מנגישים תוכניות של הוראה ולמידה אלטרנטיביות באמצעות הטכנולוגיה. בקיצור, יש כאן המון המון מקום למחשבה מחוץ לקופסה, ואם בכל זאת אתם בוחרים לא לעבור לתחום של החינוך, ויהיה לכם כיף אם תבואו, אז חבל, אז לפחות תקדישו חלק מהמחשבה שלכם במהלך היום, למה עושים בהקשר של חוסר הצדק המאוד מאוד גדול שדיברתי עליו, וזה יחזק את כולנו בסופו של יום, לא רק את החלשים. תודה רבה.